שלום, קוראים לי ברק, ואני הגעתי לאיתן באוגוסט שנה שעברה, שנת 2010. הסיבה שהגעתי זה שאני עוסק די הרבה בספורט, רוכב רכיבה על אופניים, ושוחה 4 פעמים בשבוע, ובשנתיים האחרונות אני עושה את זה בצורה הרבה יותר אינטנסיבית מבעבר, ועם הזמן נקצרו לי מאוד מאוד השרירים והתחילו לי כאבי ברכיים. והרבה פעמים אחרי השחייה גם נורא כואב לי הגב, או כאב לי הגב. והסיבה המרכזית שהגעתי לאיתן זה כי כאבו לי הברכיים. והתחלתי לבוא אליו לשיעורים פעם בשבוע, ועם הזמן גם התחלתי להצטרף לקבוצה שמתכנסת גם כן פעם בשבוע. ואת האמת, הכאבי ברכיים חלפו כבר אחרי בערך חודשיים-3 חודשים. והכאב גב, לאחרונה חל בו שיפור מאוד מאוד גדול. שיניתי בצורה די משמעותית את הצורה שבה אני שוחה או רוכב על אופניים, ואת האמת גם את הצורה שבה אני ישן או הולך. הרבה דברים שלמדתי על הצורה שבה אני מארגן את הגוף שלי בצורה לא נכונה. אני בן אדם שבדרך כלל לומד מספרים, לומד מכל מיני שיטות, וגם למדתי שיאצו בעבר. ומה שמאוד מאוד מוצא חן בעיניי בצורה שהפלדנקרייז עובר ואיך שאיתן עובר, זה שלא תמיד אני מבין למה דברים קורים, אבל הם פשוט קורים. ויש שיפור, בהחלט, יש שיפור מאוד מאוד גדול בצורה שבה אני שוחה. היום אחרי שאני מסיים לשחות, כואב לי אגב הרבה פחות מאשר לפני שהתחלתי לשחות, ופעם זה היה בדיוק הפוך. אז זהו, זה מה שרציתי לספר לכם היום.